אדם שלא ראה את חברו 30 יום. הרב, אבל אם הוא דיבר איתו בטלפון? אפילו. באמת? בטח. עדיין הוא היה איתו בקשר? כן. כן? כן. לא ראיתם, אתם צריכות להיות שמחות. דיברנו איתם באזור. בדרך כלל, כן, גם. העניין הוא שבדרך כלל לא נוהגים לברך, כי אומרים, אולי... אבל הרב, אתה אומר לברך. לא, אני אומר ככה, אם בדרך כלל אם זה אדם אחד, אולי אתה לא שמח לראות אותו. אבל אם זה כיתה שלמה, בטח יש לי שתי... אבל אם אתה שמח, וגם אם דיברת איתו שיחות וידאו, כן, עדיין לברך? כן, אני לא מפלא, כן. זה לא נקרא לראות, זה לא נקרא. זה לא נקרא לראות. אני יכולה עכשיו לעבור חברך, למרות שכבר הייתי רואה... כבר ברכת עכשיו, זהו. אמרתי אמן רק. מה? רק אמרתי אמן. אתם רוצות שיעור? שבועות. שבועות. יש לי שיעור על שבועות. יש לי 1,000 שיעורים. לא יודע מה אתם רוצות לשמוע. תגיד. תגיד לנו. מה? מה האופציות? את השיעור שאני הכי אוהב השבועות? כן. כן? רוצות? כן. אולי? אבא, כמה את נשתה? שיעור רפואת עדנה זהבה בת חיה? עדנה? עדנה זהבה בת חיה. עדנה רפנה לה. בתוך כל שאר חולי ישראל. יש לי מיליון שיעורים, אני לא יודע מה הכי טוב ומה אתם הכי אוהבות. אני אגיד לכם את הדבר שהכי מחיה אותי. בסדר? אז עליו. מה? עליו, על זה השיעור. על זה השיעור? כן, יאללה. אני אגיד לכם מה הדבר שהוא הכי מחיה אותי. באמת משמח אותי מאוד. הוא באמת, לפי דעתי, הליבה של חג השבועות. והוא מאוד חשוב. יש בחג השבועות שתי בחינות. ועל שתי הבחינות האלה יש בגמרא מחלוקת, האם זה יום אחד, איזה יום זה שבועות, וו או זין סיוון. כי יש שתי בחינות בחג השבועות, ורמוז במילים אחת דיבר אלוהים, שתיים זה שמעתי. ושתי הבחינות האלה הן הכרחיות והן משלימות והן מדהימות, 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 מדהימות. הראשונה, במבט ראשון נשמע לכם, צריך עיון כזה. אבל במבט שני, תבינו שהמתן תורה הראשון הוא הכי פלא. מהו מתן תורה הראשון, מהו מתן תורה השני? אז רש"י אומר, אם יש לכם פה חומש עם רש"י, אני אקרא לכם את זה מפנים, פרשת שמות. רש"י אומר, רש"י, עם רש"י, חומש עם רש"י. אם לא, אני אגיד לכם בעל פה. למעלה. על הפסוק, וידבר אלוהים את כל הדברים אלה לאמור. כן, מצוין. מצוין. יפי. לפני שאני אומר לכם מה כתוב, אני חייב לומר לכם שהדבר התורה הזה שינה לי את החיים. שינה לי את החיים, נתן לי מבט על החיים מהפכני, מדהים, עמוק, לא יאומן, מה שאני הולך ללמד אתכם עכשיו. אומר רש"י על הפסוק, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי אדוני אליך אשר רציתי חמרת מצרים בית עבדים. אומר רש"י, וידבר עליהם את כל הדברים האלה למור, מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא עשרת הדיברות בדיבור אחד. מה שאי אפשר לאדם לומר כן. הקדוש ברוך הוא אמר את עשרת הדיברות, איך הוא אמר אותם? בדיברה אחת, בבת אחת. תשימו את עשרת הדיברות לתוך דיברה אחת, אתה לא יכול לומר את זה. אתה גם לא יכול לשמוע את זה. נכון? מה שאי אפשר לאדם לומר כן. אם כן, מה תלמוד לומר אנוכי ולא יהיה לך? מלמד שחזר ופירש על כל דיבור ודיבור בפני עצמו. זאת אומרת, היה דיבור אחד באיזה שנייה אחת, אולי אפילו פחות. כל עשרת הדיברות בבת אחת, ואחר כך, כל אחד בפני עצמו, אנוכי, נאמרה בנחת,
לא יהיה לך וכולי, כולם, כל אחד בפני עצמו. את שואלת נכון, אז איך הם שמעו את זה? מה תהיה התשובה? הם לא שמעו את זה. אז מה זה? אז מה זה מתן תורה הראשון הזה, שנראה לכאורה חסר משמעות, נכון? התשובה היא, את התשובה אני שמעתי מאבא שלי, שהייתי ילד קטן, לא זוכר אפילו את הגיל, אבל תשובה פשוטה ומדהימה. זאת אומרת, היא פשוטה, אחרי שתשמעו אותה, תגיד, ודאי, כאילו, לא יכולת אחרת. הוא שאל אותי שאלה פשוטה. וכשהקדוש ברוך הוא דיבר עם הנחש, הוא אמר לו, על גחונך תלך. איך הוא אמר לו את זה? ואז הוא אומר, קרא לו, אמר לו. ונגיד שכמו שאתה מספר ככה זה היה. אלוקים קורא לנחש, אמר לו, חביבי, על גחונך תלך. הנחש אומר, סליחה, ריבונו של עולם, אני אעשה מה שאמרת. הולך הנחש, לא יודע איך, לוקח סכין, מוריד על הידיים ואת הרגליים. נגיד שזה ככה היה, בסדר? אם ככה זה היה, הצאצאים של הנחש היו נולדים עם ידיים ורגליים או בלי ידיים ורגליים? עם. עם, נכון? ואיך הם נולדים? בלי. זאת אומרת שהדיבור האלוקי לא, לא נכנס לאוזן. לאיפה הוא נכנס? למהות. לאן? לגנים. יותר מהלב בכלל. זה למהות. כשאלוקים אומר על גחונך תלך, זה משנה את ה... היינו אומרים בשפה של ימינו את ה-DNA, נכון? אכן? כן או לא? כן. פשוט, נכון? כשאלוקים מפריד את אדם וחווה, מפריד אותם עם סכין, מנסר אותם, ניתוח. אם זה היה ככה, איך הם נולדים? חוברים, נכון? כשאלוקים מפריד את אדם וחווה, איך הוא מפריד אותם? מה? במהות, ב-DNA, נכון? פשוט, לא? פשוט או לא? פשוט? כן. זאת אומרת שאלוקים מדבר ואומר לנחש, הגחונך תלך, הוא לא מדבר לאוזן, הוא מדבר ל-DNA. נכון? פשוט. אותו דבר, אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. כולכם מכירים את ה... אמירה של חז"ל, שבשעה שנקרא ים סוף, אז כל המים שבעולם נבקעו, נכון? כולכם מכירים, נכון? כן או לא? כן. מה הפירוש? שכשאלוקים קורע את ים סוף, מאיפה הוא קורע אותו? מהשורש. מהשורש, מהחוקיות. הוא נוגע בחוקיות של המים, ממילא כל מים שבעולם נבקעו. פשוט? פשוט? אה? מי קבע את החוקיות של המים? איך הוא קורא את המים? מביא סחרים וחותך, מביא רוח. מאיפה הוא בוקע את המים? הדיבור של הקדוש ברוך הוא, איפה הוא נוגע? הוא נוגע בשורש של המים, בחוקיות של המים. מי מלא? הם נבקעים. ברור? ממלא כל המים בעולם נבקעים גם כן. בלשון חז"ל כתוב, וישב הים לפנות בוקר לאתנו, תנאי יתנה הקדוש ברוך הוא ימעשה בראשית, שיבקעו המים ושיחזרו המים למקומם. זאת אומרת, איפה אלוקים לוקח את הכוח, איפה אלוקים מפעיל את הכוח בשביל לבקוע את המים? במעשה בראשית. כאילו בשורש של השורש, שם הוא נוגע, ממלא המים נבקעים. נכון שזה פשוט? פשוט או לא פשוט? כן או לא? כן. מובן עכשיו, נכון? כן. יפה, עכשיו נגיע למתן תורה. איפה נוגע מתן תורה? קודם כל, במהות, ב-DNA. לנגוע ב-DNA זה חלקיק שנייה. זה הכל בבת אחת, זה לא לוקח זמן. זה הדיבור האלוקי. אחר כך בא הדיבור לאוזן, אנוכי ולא יהיה לך. איזה דיבור יותר משמעותי? הראשון או השני? אז זה נחקק בלב שלנו, נכון? זה נחקק במהות שלנו, נכון?
נכון שזה פלא? עכשיו תבינו 10 מאמרי חז"ל שונים. הראשון, שאומר שכל עם ישראל הוא במעמד הר סיני. נכון? גם אנחנו. איך זה יכול להיות? אני לא הייתי. כל אחד יכול להגיד אני לא הייתי. התשובה היא, זה כמו שכשאלוקים נוגע בנחש הראשון, הוא למעשה נוגע בכל הנחשים שבעולם, נכון? כן או לא? כן. הוא משנה את כל... באותו רגע שהוא נוגע בו, בשורש הנחש הקדמוני, כל הנחשים בעולם נולדים באותה צורה. נכון? כשהוא נוגע בעם ישראל, הוא נוגע בשורש של כולנו. אבל אם זה בדנ"א שלנו, אנחנו לא אומרים על או, מיד נגיע לזה. אם זה בדין, אם זה בדין, אין שלנו, אנחנו לא אמורים להגיש את זה, התשובה היא כן. ואיך, איך אנחנו מרגישים את זה? בהרבה צורות. אבל עצם... מה? אתה יכול להגיע לזה מתוך מחשבה, זה לא בצורה שאתה יודע... או, יש הרבה דברים שהם בתוכנו, ולוקח זמן להוציא אותם מן הכוח אל הפועל. אבל הם יוצאים מן הכוח אל הפועל. כן? לא שכל פעם שקדוש ברוך הוא נוגע בשורש מסוים של יהודי, אז תלוי, אז יש דברים שאלוקים מדבר, כמו למשל מעמד הר סיני, שהוא נגע בשורש. דיבור אלוקי הוא לא כמו שאנחנו מדברים בינינו. ברור. אז איך זה עובד? הוא נגע בשורש וזה ממשיך. אבל השורש של כל יהודי הוא גם שורש שלי ושלך. כן, בדיוק. לכן כשנבואה ניתנת לעם ישראל, אז הנבואות שנכתובות בתנ״ך, הן נבואות שהוצרכו לדורות. הן לא נבואה רק לדור אחד, רק לשעה אחת, אלא הן דבר שנאמר לדורות. למה לדורות? כי כולנו שומעים כל הזמן. זו הסיבה שכתוב, שתינוק שנמצא ברחם אמו, לומד את כל התורה כולה. נכון? כולנו מכירים. איך הוא לומד כל התורה כולה? איך תינוק? כי ברגע שהוא נוצר, לפני הוא יכול לראות מהתחלה בסוף. נכון, ברגע שהוא נוצר, הכל בתוכו. כי זה כבר ב-DNA, ברגע שה-DNA שלו נוצר, הכל בפנים. כל התורה כולה, הוא יודע אותה. איפה זה בא לידי ביטוי? מאוד פשוט. שכשאדם לומד תורה, כן? והוא שומע סברה נכונה. מה אומר? וואלה, זה נכון. כשהוא שומע סברה לא נכונה, מה הוא אומר? מי אמר לך מה נכון, מה לא נכון? מי אמר לנו מה נכון, מה לא נכון? איך אתה יכול לומר לא נראה לי, כן נראה לי? מי אתה? מה התשובה? זה בתוכנו. כולנו אומרים לא נראה לי, לא נראה לי. לא, כאילו, נגיד על מה שלא. לא, יש. בטח. מה זאת אומרת נראה לי? בכבוד. אבל איך פוסקים הלכה? בא הרמב״ם פוסק הלכה, ובא הריף פוסק הלכה, ובא תוספות פוסק הלכה, ובא רש"י פוסק הלכה. יכול להיות שכל אחד אומר משהו אחר, ואיך אנחנו פוסקים את ההלכה? אומרים, סליחה, הרמב״ם, אנחנו אפסים כלפיך, על הסברה שלא נראית. הסברה של תוספות פה נראית יותר. וכך פוסקים הלכה, נכון? חייבים פוסק הלכה בסוף, נכון? יש לך רמב״ם? מה? זה לפי הרוב, זה לא נכון. לפי הרוב, מה זה הרוב? נגיד אנחנו חלק מהרוב. אז כל אחד ואחד אומר, רגע, לי נראה לי הרמב״ם. בסברה אחת אומרים, לי נראה הראש, לי נראה הריף, לי נראה רב יהודה, לי נראה רב שמעון. מי אתה שתגיד לך לי נראה רב יהודה, לי נראה רב שמעון? מה התשובה? מתוך שזה טבוע ב-DNA שלך, אתה אמור רגע, אתה שומע משהו, אתה אומר, ניגש לפנים, אומר, וואו, זה אמיתי, נכון? אתה אומר, אני צריך עוד הסבר, פה משהו לא נראה לי, זה לא עובר לי בגרון. שם. ההלכה אומרת, יש כלל הלכתי שאומר, סברה היא כמו דאורייתא. זאת אומרת, התובנה שלך היא כמו דין תורה. אלא שלא כל אחד יעשה דין לעצמו. אז אמרנו, הולכים אחר הרוב. כי לפעמים אדם, הוא חושב שזה הוא, ולמעשה הוא שמע משהו בחוץ. כן? לא תמיד זה, הוא ניגש פנימה, לפעמים הוא ניגש לאיזשהו דמיון שלו, לפי זה בלבול שלו. אנחנו לא כולנו כל כך נקיים, יש לנו תערובת של טוב ורע.
אבל בגדול, כך פוסקים הלכה. כל רב חייב לפסוק לפי שני כללים. לפי שני, גם לפי הכללים ההלכתיים, הוא לא יכול להגיד, נכון, שולחן ערוך אומר ככה, אני נראה אחרת. אין דבר כזה. אתה רוצה לחלוק? אתה מסתמך על דעות אחרות? אז, אבל איך הוא עושה את זה? הוא אומר, קודם כל, מה אני מבין? ב', אני רואה אם זה מתאים למה שכתוב. אז לכן, התורה ניתנה פעמיים, פעם אחת לאוזן, אנוכי השם אלוקיך, פעם אחת ללב שלנו. ואז אתה משווה, אתה רואה, אתה מתאם את שניהם, ואז אתה מגיע למקום נכון. זה שאנחנו אומרים בברכת התורה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שנתן לנו תורתו, תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. מה זה חיי עולם נטע בתוכנו? מה זה נטיעה? בטח. נטיעה היא דבר שצומח. נטוע בתוכנו, נכון? אנחנו אדם כמו אדמה, כן? זה חלק מתוכנו, ולאט לאט זה צומח ומתפתח. אז נתן לנו תורתו תורת אמת, זה צד אחד, זה החלק הראשון שאנחנו שומעים באוזן, וחיי עולם נטע בתוכנו, זה החלק השני. יש במתן תורה שני חלקים. פנימי וחיצוני. סגור? מכאן נבין עוד מאמר חז"ל מפורסם. חכמים אמרו, איך ידע אברהם לקיים את כל התורה כולה? מה התשובה? איך כתוב? כליותיו יועצות אותו. מה זה כליותיו יועצות אותו? זה הוא? זה הוא? זה מה שטבוע בתוכו. עוד דבר תורה שמתפרש טוב על פי זה? באיזה שפה ניתנה התורה? עברית? ארמית, עברית, כתוב. על הכל דבריי כאש נאום השם וכפטיש יפוצץ סלע. אמרו חכמנו? שבעים, ניתנה התורה ב-70 לשון. איך יכול להיות? מצד אחד ניתנה בלשון הקודש, מצד שני ב-70 לשון. כל אחד שמע את זה איכשהו. השמיעה לא באה מבחוץ, השמיעה באה מבפנים. אלוקים, באותו רגע נתנו לשמוע את הפנים. מי שיודע אנגלית שומע את זה באנגלית, מי שיודע רוסית שומע את זה ברוסית, מי שומע צרפתית שומע את זה בצרפתית. הוא לא שומע מבחוץ פנימה, אלא מפנים החוצה. הוא שומע. אבל הוא שומע מבפנים. עובר? עוד דבר, עוד מאמר חזר שעכשיו מתפרש לפי זה. חכמים אמרו שמתן תורה לא היה לו הד. לא היה הד. אם אני מדבר מול ההר, אני צועק אני שומע נכון? למה אני שומע כי זה קול חיצוני שפוגע בהר, אז הוא חוזר אליי, נכון? אבל אם הקול הוא בא... מתוכנו, נכון? אין לו הד. פשוט לא? למה? הקול שלנו חיצוני? כי אם אני מדברת מול ההר, יש. את מדברת על ההר, אז את חוזר, נכון? אבל אם אנוכי השם אלוקיך לא שמעת אותו דרך האוזן, אני שמעת אותו... המתן תורה הראשון נתבע לך, ומפנים את שמעת את זה ב... אז אין לו הד, נכון? כן. מה? מיד נדבר על ההשלכות. זה החלק הפני של השיעור. עוד דבר התורה שמתפרש על פי זה. חכמינו אמרו על הפסוק כל השם בכוח. כל השם באדר. מקשים חכמים, מה זה כל השם בכוח? השם בא עם כל כוחו? העולם היה נשרף. אם השם משיטה מגיע לפה, מה קורה לנו? היינו מתאדים, נכון? היינו הופכים לאפר. אז אם אלוקים היה מגיע לפה, מה קורה? היינו מתאפסים, נכון? אז מה זה כל השם בכוח? אלוקים בא עם הכוח שלו? אומרת הגמרא, לא כתוב כל השם בכוחו, אלא כל השם בכוח, בכוחו של כל אחד ואחד. כל אחד שמע את התורה לפי כוחו.
כאילו היה 60 ריבוע מתן תורה. אותה תורה, אבל כל אחד שומע את זה במקום שלו. איך זה יכול להיות? הנה הפירוש. את כאן ברור? כן. מטורף, נכון? יפה. כן. או, או, שאלת שאלה מדהימה, זה שאלה אחת, וזה השאלה השנייה גם כן, מה ההשלכות לגבינו? התשובה היא שהעולם נמצא בתנועה חד-כיוונית. תסתכלו על העולם, תראו שהעולם נמצא בתנועה חד-כיוונית. מאז מתן תורה, לפני 3,300 שנה, ועד עכשיו, העולם מאמץ לעוד ועוד ועוד את התורה. בכל פרמטר. למשל, הראשון, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. כן? לפני 3,300 שנה, כל העולם היה עובד אלילים. נכון? כן או לא? כן. כן? באיזה תהליך כזה, הקפי אבל, העולם פתאום לא עובד אלילים. נסע היום לקחת מישהו להגיד לו תשתחרר על השם. לא עובדים אלילים פסל, אבל קצת... כן, אני לא... אבל העולם תוקן, נכון? בתחום הזה? תוקן. לא משתחווים לשמש, לא לירח, לא מקריבים ילדים לשמש, לא מקריבים ילדים לירח, לא משתחווים לעץ ואבן, נכון? העולם היום מבין בגדול שאלוקים הוא אחד. נכון? שאלוקים הוא מופשט. מה? מה? אני אומרת שאפילו הנצרות והאסלאם... אפילו הנצרות והאסלאם. איך זה קרה? איך העולם כולו השתנה? איך יכול להיות שעם כל כך קטן, שהוא שני פרומיל מהעולם, מצליח להחליף את כל הגלובוס? התשובה היא, זה טבוע ב-DNA שלהם. בטח. מתן תורה הראשון, כל העולם שמע. מה זה מתן תורה הראשון? מה? מה זה מתן תורה הראשון? לוחות ראשונות ולוחות שניות. כן? כל העולם שומע. אז כל העולם כולו בא ואומר, וואלה. לא, באותו רגע הוא רק נטבע לו ב-DNA, כן? אבל מאז ועד היום, בתהליך של אלפי שנים, העולם מתפקח עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, ואין נסיגה. התהליך הוא חד-כיווני. רואים? כן או לא? כן. שמור את יום השבת לקודשו. אין היום אומה בעולם שאין השבת. או שישי, או ראשון, או לא יודע מתי. נכון? איך זה יכול להיות? עם אחד בעולם מחליט שבוע ימים, כל העולם שבוע ימים, שבת, זה קבוע, תבוע ב-DNA. לא תרצח. זה ב-DNA האנושי. היום העולם יותר ויותר מבין מה זה לא תרצח. יותר מבין. מספר המלחמות בעולם הולך ויורד, לא הולך ועולה. כן או לא? כן. אבל אצלנו זה תהליך חד-סטרי, כאילו... בטח, ברור. ברור, חד-כיווני. אנחנו בתהליך של צמיחה לטוב. כל דבר, לא תנאף. כשאנחנו חושבים, רגע, אנחנו בדור הכי פרוץ. ממש לא. ממש לא. אנחנו בדור הרבה יותר מתוקן מהדורות הקודמים. בתחום הזה. הרבה יותר מתוקן. תקחי למשל את העולם לפני 70 שנה. 70-75 שנה. סיום מלחמת העולם השנייה, כן? אונס רבתי של כל נשות גרמניה, בידי צבאות בנות הברית. היום זה לא היה עובר דבר כזה. מה שהגרמנים עשו בכלל. מבחינת נשים, ותועבה מה שהם עשו, כן? היחס לנשים לפני מלחמת העולם, היחס לנשים בימות, היחס לנשים בעולם הערבי, תועבה. היחס לנשים בימי הביניים, שם מרחם.
חברתי, כן? דיברנו על שבת. שבת היא למען ינוח שורך וחמורך ועמתך וינפש בין עמתך והגר. היחס לעובד בעולם הולך בטוב או הולך ורע? הולך בטוב או הולך ורע? בטח שהולך בטוב. הולך בטוב. כל מצוות שבת, כמו שכתובה בתורה, זה תהיה בן אדם לעובד שלך, תן לו לנוח. תן לו לנוח. למען ינוח שורך וחמורך וינפש בין עמתך ויגר. בערכת המשפט לא תענה ברעך עד שקר. עוברת תיקון או עוברת קלקול? קלקול. סתם. מערכת המשפט השם יעזור. מערכת המשפט השם יעזור. מערכת המשפט השם יעזור. אז בואו נדבר על מערכת המשפט. לפני 100 שנה בעולם, מערכת המשפט אומרת שמי שגונב, חותכים לו את היד, במקרה הטוב. רגע, מה עדיף? אדם גונב, רגע, יש לי, נדבר, תגיד לך כמה את חושבת. בחצי עולם חותכים לו יד, בעולם המוסלמי, בעולם הנוצרי סוף גנב, תליה. אם אדם באנגליה היה גונב כבשה, כן? תליה. כמה מיליונים יחתכו להם ידיים? כמה מיליונים תלו אותם על כבשה? היום העולם יודע, גנבת כבשה, תשלם, בהתאם, בהיגיון. על פי ההלכה, גנבת כבשה, תשלם כפול, או כשלום רבע חמישה. תשלם משהו הגיוני, גנבת תפוח, תשלם שני תפוחים, ארגז, תשלם שני ארגזים. נכון? היום זה עולמי, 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 היום בעולם זה ככה. עולם שלם מתנהל בצורה הזאת, פחות או יותר דומה לאורך דמיינותא. מה? לא, גם בישראל, יש לי, שלא תהיה שום טעות, יש לי ביקורת על מערכת המשפט הישראלית כמו שהיא היום. אבל אני ברור לי שמערכת המשפט הישראלית של היום, היא פי אלף יותר טובה מערכת המשפט של הבריטים, ופי מיליון יותר טובה מהטורקים, ופי 2 מיליון יותר טובה משל הרוסים, של הערבים, ושל... העולם נתקן, זה אחרת. פעם, העדות, מישהו היה בא, נדמה לי, תולים בן אדם, שורפים בן אדם, צולים בן אדם, מתגנים בן אדם, משבדים בן אדם. זה מה שהיה. זו הייתה מערכת המשפט, בעולם, לא בעולם כולו. אין דבר כזה היום בעולם. העולם הרבה יותר שפוי. הרבה יותר מתוקן. זה ברור או לא? כן. גם אתה אומר? יש פה תיקון. 10 הדיברות הם תהליך שהעולם עובר. העולם כולו עובר את 10 הדיברות. איך זה קורה שהעולם הולך בכל 10 הדיברות במגמה חד-כיוונית? כי זה טבוע ב-DNA שלו. אז לאט לאט העולם יותר קשוב למה שטבוע ב-DNA שלו. אז בעם ישראל זה הרבה יותר פשוט, זה היה מיד. היה אז ציות, הלוך ושוב, בסוף העם ישראל קיבל את זה. כן? בעולם לקח תהליך, אבל הנה זה קורה. וזה מסביר דבר פלאי, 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 שקשור לימינו. איך ייתכן? איך ייתכן שעם ישראל עולה לארץ ישראל? ב-140 השנים האחרונות, כן? מאיזה מקום של שמיעה יהודים מ-102 מדינות, משפות שונות, מתרבויות שונות, ממקומות שונים, זה ממרוקו וזה מפולין, זה מרוסיה וזה מעיראק, זה מארצות הברית וזה מתימן. זה תרבויות הפוכות, שונות, שפה, לבוש, הכל שונה. מ-102 מדינות חצי מעם ישראל עולה לארץ. מאיפה זה בא? אומר הרמב״ם, דבר מבהיל, זה רק לשמוע את הרמב״ם הזה, תפצחו בריקוד ותשאירו שהחיינו.
אומר הרמב״ם, מובטחים ישראל שיעשו תשובה. איך מובטחים? איך מובטחים? למה מובטחים? התשובה, זה ב-DNA שלהם. זה ב-DNA שלהם. כולם, גם כל אדם פרטי וכל עם, מובטחים ישראל שיעשו תשובה. בחיים כל אחד יעשה תשובה? כל אחד תשובה, אם לא בגלגול הזה, בגלגול הבא. אבל אין מצב שיש מציאות שאדם יעשה תשובה. למה? כי זה צומח. אם זה חיי עולם שנטועים בתוכנו, לאט לאט זה צומח. צומח מהר, צומח לאט, זה צומח. כל ישראל יש חלק לעולם הבא. למה? כי זה בתוכנו. זה חלק מאיתנו. זה טבוע בנו, זה אנחנו. נכון שזה נורא, נורא מנחם, נורא משמח? כן. אגב, אנחנו רואים את זה בעיניים. זה קורה, פשוט קורה. זה קורה מול עינינו. עם ישראל שהוא שב לארץ ישראל, זה חלק מהתהליך. שהוא שב להיות יהודי ולא להתבולל. הוא שב לזהות שלו. זה תהליך. זה תהליך שקורה כל הזמן, ומתפתח כל הזמן, וצומח כל הזמן. אני אספר לכם סיפור שאני ראיתי אותו, שממש ניער אותי, שבו רואים את זה, רואים את זה בחוש. לפני כשנתיים, שלוש, לא זוכר, הייתי יחד עם הרבנית ברוסיה. והיינו אורחים של הרב לזר, הרב של מוסקבה, של רוסיה. והוא סיפר לנו מה קורה. שניים וחצי מיליון יהודים, או 3 מיליון יהודים, נמצאים ברוסיה, תחת שלטון קומוניסטי, 70 שנה. אתה לא יכול לפתוח סידור, אתה לא יכול לפתוח חומש, אתה לא יכול לאכול כשר, אתה לא יכול ללמוד יהדות, אתה לא יכול ברית מילה, אתה לא יכול כלום! לא שבת, לא פסח, לא ראש השנה, לא כיפור, לא כלום. משכיחים מ2.5 מיליון יהודים את הכל! מוחקים להם הכל. הם לא שומעים תורה, לא יודעים מה זה שמע ישראל, לא יודעים כלום. כלום. מה צריך להיות אחרי 70 שנה של השכחה מסיבית, דורסנית? היה אמור לי מחכה הכל, נכון? היה אמור לי להתאמה בין הגויים, נכון? להיעלם לגמרי. מה קורה? הפוך. אחרי ששת הימים, 100,000 יהודים עולים לארץ. במלחמה. נלחמים מול השלטון, הולכים לסיביר, יושבים בכלא, שרנסקי, אדלשטיין, עידן נודל. נכון? מאיפה באתם? איך פתאום קפצתם? על מה, מאיפה זה בא לכם? אני ראיתי במו עיניי. אלפי יהודים שחזרו לעשות ברית מילה, לשמור שבת, במסירות נפש, לא יודעים כלום. והשיא בעיניי היה, שתפסתי את הממדים, ולקחו אותי לראות דבר הכי פשוט, אבל לפעמים מדבר פשוט הכל מאיר לך. לקחו אותי לראות מאפיית מצות. לא מאפיית מצות של יד, מאפיית מצות של מכונה. שעובדת וכל הזמן מוציאה טונות של מצות. מאפייה, כן? מאפיית מכונה. ואני מסתכל ואני רואה שזו, שואלת, למי אתם מופיעים את המצות האלה? אמרו לי, תושבי רוסיה. אמרתי, ממתי המאפייה עובדת? אמרו לי, מחנוכה ועד פסח. כמה אתם מופיעים פה? אמרו לי, מאות טונות. מאות טונות! מצות ליהודי רוסיה? מאיפה זה בא להם? הייתי כל כך נלהב, ממש הייתי נלהב, כי פתאום קלטתי את הממדים, את הממדים של יהודים שאוכלים מצות מרוסיה. מאיפה בא לכל כך עשרות אלפי או מאות אלפי יהודים לאכול מצות? אם מחקו, סטלין מחק הכל! נחק, יעץ, שפשף, הכל. איך זה קרה? שנה אחרי זה, הייתי בחתונה של הבן של הרב לזר, הוא עשה את זה בירופליים. אז בחתונה פוגש אותי מישהו. זה שאחראי על המאפייה. אמר לי, כבוד הרב, אני ראיתי שהתלהבת, שאיף שלך אספר לך סיפור. שאני לא תספר. הוא אומר, הרסנו את המאפייה, בנינו מאפייה פי 2 יותר גדולה. לא הספיקה הראשונה. ככה. ככה.
ראיתי את זה בעיניים, זה לא הסיפור שהם סיפרו לי, אני ראיתי את זה. ראיתי, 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 את מה? וידבר אלוקים את כל הדברים האלה למור. נכון שזה מפליא? מדהים? מנחם? מבטיח? נכון? משמח? כן או לא? כן. מי פה לא אמר כן? אני. כן. כי חשבתי על מה שאמרתי. ומי פה עוד לא אמר כן? כן. כן. לא, זה הדבר הכי משמח שיש. זה הכי משמח שיש. זה אנחנו. זה אנחנו. זה... יש פסוק על זה. את הפסוק הזה, אתם תלמדו בעל פה, לעולם אתם תשכחו אותה. סגור? תביאו תנ"ך. פשוט, הבן איש חי... כל אחד נזרה לזכות לחזור לשבת? בטח. יש פסוק, הבן איש חי כותב אותו בתיקון ליל שבועות, הוא אומר, זה התפילה שלנו, תיקון ליל שבועות. אז אני אקרא לכם את הפסוק הזה. אם אתם רוצות לעשות תיקון ליל שבועות, עיקר התיקון זה הפסוק הזה. אז תכינו טוב את עצמכם, תכתבו לכם את זה. פסוק אחד, קטן, פרק למד. בירמיהו, פרק למד. סליחה, פרק למד א'. זה פסוק שלם. כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום אדוני, נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. הנה, שבע מילים. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. תחזרו. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. עוד פעם. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. כולם. עוד פעם. זהו. אלוקים נתן את התורה בקרבנו. כתב אותה על ליבנו. מתי? נתן תורה. ירמיהו. בשם השם הוא אמר את זה. בפרק למד א', פסוק למד ב'. מדהים, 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 משמח, נותן כוח, נותן אמון, נותן ביטחון, נותן דרך. ואנחנו רואים איך זה מתיישם. הרב, באיזשהו מקום זה אומר שכאילו, גם אם אני לא אנסה לחזור בתשובה, אני אחזור בתשובה? בטח. מובטחים, ישראל. כאילו, אפילו אני רק בגלל שאני רוצה לחזור בתשובה, אז... לא, לכן יש את המתן תורה השני. מתן תורה השני, הוא בא לומר לנו את זה לאוזן. מה זה לאוזן? מה? לאוזן אומר לך, יש לך מצווה, לשמור שבת... לחומריות שבך. לחומריות שבך. לצד החיצוני, לצד הבכירי שלנו. הצד הבכירי שלנו הוא הצד שעכשיו צריך לקבל החלטות ולנסות להתאמץ, לבוא לשיעור, לקום בבוקר וכן על זה הדרך, כן? Okay. צריך את המאמץ, כי המאמץ החיצוני מגלה את הנקודה הפנימית. אבל הנשמה שלי רוצה. הנשמה היא נשמה תורה. אלוהי, נשמה, הפנתת בי, תורה. לא נוגע בכלום? לא נוגע בכלום. בנפש כן, ברוח כן. גם הרשעים רשעים רשעים. גם הרשעים הכי רשעים, גם הרשעים הכי רשעים, הנשמה אף להם תאורה. מה שהם יכולים לעשות, להתנתק מהנשמה, זה נקרא קראת. אז הם יכולים אבל לקשור. יש כאלה שבאמת נאבדים, אבל הנשמה לא נאבדת, הם נאבדים, הצד החיצוני שלהם נאבד. אבל הנשמה לא נאבדת, הנשמה היא תמיד תאורה. אנחנו צריכים לקחת את המקום החיצוני שלנו ולחבר אותו למקום הפנימי שלנו.
את השמיעה החיצונית של אנוכי לשמיעה הפנימית של אנוכי. יש לנו גישה גם להגיע לשורש של דברים שהם לא אותו, אני רוצה, לא יודעת, כאילו, נגיד אפילו לשורש של דברים ברפואה, נגיד. ברור. איך? כי זה שורש של דברים, שורש כל התורה כולה הוא שורש כל ההוויה כולה. אז שורש הדברים בתורה הוא שורש הדברים ברפואה הוא שורש הדברים בתורה. שורש הדברים בפיזיקה הוא שורש הדברים בתורה. שורש הדברים בהבנת, נגיד, גרמי השמיים הוא שורשם בתורה. אז לכן חכמי ישראל ידעו כבר לפני בימי קדם את חשבון המזלות, למרות שאף אחד בעולם לא יכול לדעת את זה. אבל הם ידעו בדיוק על החלקיק השנייה. ידעו את מספר הכוכבים בשמיים, למרות שלאף אחד לא היה טלסקופ האבל, שאיתו היום יודעים את המספר הנכון. לא ידעו, לא יכולו לדעת, היום יודעים. אבל איך אנחנו מגיעים לשורש הזה? כשאדם מגיע לשורש בתורה, אז מכיוון שהתורה היא שורש המציאות, אז הוא יודע הכל. מה, דרך? דרך של לימוד. ארוכה, שהיא קצרה. הבעלות התחילו בעם ישראל? מה? המזלות, כל התנאים, כל זה. התחיל בעם ישראל? התחיל, אבל חכמנו אמרו שישראל מעל המזל. מה פירוש מעל המזל? אסור לעשות מזה? אין עניין לרמב״ם? לא, יש עניין לזה, אבל צריך לדעת שזה שולי. זאת אומרת, מה פירוש מעל המזל? יש לך אפשרות מעל להיות, להשפיע, אז למה לך להתעסק עם זה כשאתה יכול להיות מעל זה? אבל אם זה כן מעניין הדבר הזה, מותר ללכת? אפשר, אפשר לדעת עם המזלות, אבל זה חבל ללכת לשם. אם יש לאדם אפשרות להתגבר על המזל, למה הוא צריך להיות שפוף אליו, אם הוא יכול להתגבר עליו? כן. מעבירה, כן, אבל זה פשוט, זה מקטין את האדם, זה מצמצם אותו, הופך אותו להיות תלוי בגורמים חיצוניים. למה שאתה תהיה תלוי בו, אולי שהוא יהיה תלוי בך. כמו שמש בגבעון דום. אתה מעל המזלות, לא מתחת למזלות, כן? אוטומטית שאני יודע את הדבר הזה מקביל אותי, שאפשר לדעת אם זה נולד, שזה לא... אם אדם, זה בדרך כלל מצמצם את הנפש. אני זוכר שפעם למדתי אצל אבא שלי, אז הוא הראה לי איך זה עובד, הוא אמר לי, אבל חבל לך להתעסק עם זה. זה טעות להתעסק עם זה. כי התעסקות עם זה, תדע, זה קיים וזה נמצא בתורה וכו', וחכמים מתייחסים לזה, לא שלא מתייחסים לזה, מתייחסים, זה לא שזה שקר, זה אמת. אבל זה, בכל התורה כולה, אפילו לא על פית. זה שולי. הרב, זה אותו בחינה של עין הרע? מה? אותו דבר, כן. אותו דבר של עין הרע, בדיוק. כאילו, אם אתה לא מאמין, זה לא שותק בך. בדיוק, לא, אתה מאמין במשהו יותר גבוה. זה לא שאתה לא מאמין, זה שאתה מתעלם. אתה במשהו יותר חזק. אני אספר לכם סיפור טרי. טרי, טרי, טרי. ישמע לכם הזוי קצת, אבל זה חשוב לכם. באה אליי איזו אישה אחת בלג בעומר זה, בדיוק בלג בעומר. ואמרה לי שמישהו עושה עליה כישוף, והיא מרגישה את הכישוף. מרגישה, מישהו, אני מכיר אותו, קליפה רציני. כן? שנייה, תקשיבו. קליפה רצינית, עושה עליה כיסוף, שגע אותה, בלבל אותה גם בדברים אחרים שאסור על פי הלכה, שגע אותה שכל. קיצור, אמרה לי, הרב, אני חייבת להשתחרר ממנו. אמרתי לה, מה הבעיה? קל מאוד. היא אמרת לי, מה? אני אמרת, קל מאוד. זה הדבר הכי קל בעולם. היא אמרת לי, איך? אני מוכנה לשלם מיליון דולר. דולר מספיק. לא, גם זה לא. אמרת לה, תראי, היום הכוח להשתחרר מהקליפות הוא קל, כי כוח הקדושה הוא כל כך חזק שהוא מעיף אותם בפיצוץ לכל עבר. היא אומרת לי, תגיד לי מה לעשות. אמרת לה, תסוד. מיליון דולר. אמרת לה, תסוד. עשתה אותו. אני אגיד לכם, דקה שנייה. אמרת לה, תסוד. היא חוזרת אליי אחרי, אתמול בערב היא חזרה אליי. אומרת לי, הרב, אתה לא מבין, איזה כוח נתת לי, פצצת אטום, העיף אותו לכל הרוחות, אני נשאר בנסרד ופנית. ממש. טוב, הסוד הוא מאוד פשוט. כתוב בגמרא, יש מזמור בתהילים, צדיק א', יושב בסתר עליון,
אמרת לה, תגידי אותו 7 פעמים, הוא מתפוצץ. ממי למדתי אותו? להגיד 7 פעמים כל יום? איזה מזמור צדיק? מזמור צדיק א'. זה כתוב בגמרא, זה כתוב בגמרא. נכון. אז להגיד אותו גם בכללי כל יום, כי... מי שמרגיש שיש לו התמודדות עם כל מיני קליפות כאלה... גם בתוך עצמי? אין לך קליפות. מי שמרגיש שהוא מתמודד עם קליפות חיצוניות, מי אתה מרגיש את האנרגיות השליליות, בדוק, זה מפוצץ את הכל. מי שמרגיש, לא, אף אחד פה לא מתמודד עם קליפות. ברוך השם. כן, ברוך השם. אז לא, אבל יצר הרע זה עוד יותר קליפות? לא, זה קליפות, הכוונה כל מיני סיטרות, נגד הכל. נגד כל מיני סיטרות אחות כאלה. רגע. כל מיני נגד סיטרות אחות כאלה. משתמשים בכל מיני כישופים, היום הכישופים האלה הם הבל. מה זה הבל? הכוח שלהם כל כך חלש, כל כך הוא חלש, שטיפה אור של קדושה מפוצץ אותם. עכשיו, אני מכיר את זה מהרבה דוגמאות, יש לי הרבה סיפורים על הרב אליהו, אתם יודעים שהאזכרה אפילו זה בעוד 2-3 שבועות. הוא היה יודע את זה, איך אני יודע את זה? ממנו למדתי את זה. אני זוכר שכל פעם שאלתי אותו, הייתי אותו שואל את השאלות בתחומים האלה, זה נושאים, מיסטיקה זה דבר מעניין, בנערים צעירים. והיה אמר לי, לא, אבא, מה זה? תסביר לי. הוא אמר לי, אפשר להעיף את זה בשנייה. איך? לאט לאט עם השנים הוא לימד את כל מיני פטנטים. אבל זה אחד הפטנטים הכי חזקים. איך זה בום, מעיף אותם. עכשיו, זה לא פעם ראשונה שאני עושה את זה. רב, נתקל בזה הרבה פעמים בחיים, כן? וזה פשוט מפרץ את כל הקליפות. למה? כי כוח הקדושה הוא כל כך חזק, התגבר בעולם. כותב בן איש חי, רבי יוסף חיים, שכוח הקדושה הוא כל כך חזק בעולם, שהיום מי שמדבר כשפים, הוא נחשב פרימיטיבי, נכון? ובצדק. כי זה שייך להיסטוריה. העולם, כבר כל העבודה הזרה בעולם, כל העין הרע בעולם, כל הכישופים בעולם, כל כך נחלשו, כל הדיבוקים בעולם, כל כך נחלשו. גם דיבוק, אני לא עושה לכם כת קורס איך להוציא דיבוקים, אבל גם דיבוק להוציא היום זה ככה. ככה. אני אומר לך, זה קורה מדי פעם, יש. זה ככה להוציא אותם. בשנייה. כי כוח האור הוא כל כך חזק. כוח האור שבתוך כל אחד פה. הוא כל כך חזק. שכשרק... יש כוח חיצוני, אבל כוח האור שנמצא בתוכנו הוא כל כך חזק, שמפעילים אותו, כל הרוע מתפוצץ. איך מפעילים אותו? כן. הנה מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מפעילים את כוח האור. אבל אנחנו לא תמיד לומדים כוח. אז אדם צריך, ברגע שהוא נתקל בדבר כזה, להגביר את כוח האור שבתוכו. לא לתת לרע להשפיע עליו, כן? לעצור רגע, להפעיל את המבערים, תמיד הרבי מחב"ד היה אומר, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, היה לו גם ביטוי אחר, את החושך מחשכים, מגרשים באור ולא במקלות. זה הנשק החדש. מה? הנשק החדש. מגבירים אור זה אף. אני מכיר אנשים שהרב טיפל בהם באמצעים האלה, שיהיה להם כל מיני נפילות, קורה, יש עדיין קליפות בעולם. זה אף. אף. יש לי עוד גם בסיפורים, אבל זה לא הנושא של השיעור, אני לא רוצה להתמקד. אני רוצה להתמקד בדבר המרכזי. מאז מתן תורה ועד היום, כל הזמן האור עולה, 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 עולה. עולה. עולה באופן מדהים. רק דבר קטן שקשור לעליית האור. כ"ח אייר, נכון? זה יום שחרור ירושלים. כמו שכולנו יודעים, המלחמה התחילה בכ"ז אייר. וכ"ח אייר שוחררה העיר, המלחמה התחילה, מלחמת ששת הימים, התחילה ביום קודם, נכון? אז ראיתי פעם הרב לבנצל כותב, שמלחמת עמלק שהייתה ביציאת מצרים, הייתה ביום הזה. כן, בדוק, מלחמת עמלק. אחר כך ראיתי
שביום הזה גם תלו את אייכמן. וביום הזה נכנעה גרמניה הנאצית. באיזה תאריך רב? בשנת תש"ה, כ"ז אייר, תש"ה נכנעה... כ"ז אייר, שזה... נדמה, 9 למאי זה היה 1945. מה? מה? חבל שלא ניצם את היום, היינו מפילים את... לא, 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 זה היום. לא, זה כל שנה ככה. זה כל שנה, ביום הזה... זה כ"ז אייר? כ"ז, כ"ח, שניהם הם אלה. למה עשינו הרבה? חגגנו אותי יום ירושלים. זה בדיוק, יום ירושלים, זה יוצא ביום הזה. אמרו שזה אחד הימים של... זה יום מיוחד, נכון? יום הספירה שלו, נכון? זה כל שנה ביום הזה מתגבר האור של שבירת קליפת עמלק. ביום הזה נסתמה מלחמת סוק, חומת מגן. זה יום לשבירת הקליפה. כל שנה ביום הזה מתגבר האור וכוח קליפה עוד נשבר, עוד נשבר, עוד נשבר, עוד נשבר, עוד נשבר. עוד נשבר. ביום הזה הבריטים ניסו למנוע מיהודים לקנות בית בארץ ישראל, בתים בארץ ישראל, אז הם חקקו את הספר, הספר הלבן, חקקו אותו בכ"ח אייר. אבל זה לא עזר להם, כי אלוקים נתן להם בעיטה באחוריים והעיף אותם לבריטניה. וביום הזה שחרר לנו את כל חקי ארץ ישראל. זה יום שבירת הקליפות. ושבירת הקליפות היא הכרחית לקראת מעמד הר סיני. אז בימים האלה שאנחנו מדברים איתם עכשיו, ערב חג השבועות, חכמנו אמרו, איזה קליפה נשתברה? קליפת הנחש. ישראל שעמדו על הר סיני, בין ראש חודש סיוון לחג השבועות, כן? פסקה מהם זוהמת הנחש. היום, בימים האלה, רק צריך ככה, להיות קשוב, וקליפת הנחש נופלת מאיתנו. אבל יש הרבה הסכים היום. מה? יש הרבה הסכים היום. יש הרבה? הסכים. הסכים, אז אם אדם מתמקד באור, ולא בחושך, ולא בהסכים, אז האור שהוא קולט היום, זה אור שמסיר את קליפת הנחש. את זוהמת הנחש. כן. הרב, יכול לי בגוף או בנפש זה קליפה? זה סוג של קליפה? בטח. אז צריך להיות ביום, אז אנחנו צריכים לנצל את הימים האלה להסיר מעלינו את זוהמת הנחש, שזוהמת הנחש לא תיגע בנו. סטיגמות זה גם חלק מזה? מה? סטיגמות שהעולם ספוג בהם. סטיגמות, ודאי. אז הרב, איך עושים פרקטית? מה? פרקטית, מה עושים? יש עוד עצות חוץ מהם. פרקטית? פרקטית. ביום הזה אנחנו צריכים... כל העבודה ביום הזה זה עבודה של טהרת הנפש, טהרת הנשמה. מתהרים. איך מגיעים לזה? מכוונים להיטהר, מסתלקים מהכעס, מסתלקים מהקנאה, מהשנאה, מהתחרות, מכל דבר רע. בורחים מכל הדברים הרעים. עכשיו, הבריחה היא מאוד עוזרת, כיוון שהנשמה היא טהורה והיא רוצה להאיר יותר. אז נותנים, קודם כל, מודעים למה שדיברנו, המודעות מאוד עוזרת. דבר שני, מעצימים אותה. דרך האוזניים, השמיעה החיצונית, אנחנו מעצימים את הכוח הפנימי. זה השיעור שכשהבנתי אותו, עשה לי שינוי בחיים. ואני חושב שזה שיעור שכשמתבוננים בו, הוא מדהים, פשוט מדהים. הוא אמיתי, הוא מכל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה שהוא נכון, כן? שמתם לב, הבאנו 10 מאמרי חז"ל, שכולם מתפרשים לפי השורש שקראנו, למדנו אותו עכשיו. ומי שמסתכל על המציאות, כל המציאות מתנהלת לפי השורש הזה. כן? לפי העיקרון הזה. וזה העיקרון שצריך להביא לנו את החיים. הרב, אפשר שאלה? כן. אמרת שבימים האלה, אנחנו צריכים להיות מודעים לזה שאנחנו נמצאים בסיטואציה. נכון. עכשיו, מה יקרה בימים שאחרי? גם כל יום יש את הכוח הזה? אבל ביום הזה במיוחד, לפני מעמד הר סיני, זה יותר, זה יותר אלוקים, יש דברים שהם ברים מהתאורת הגלטטה. אז זה כל יום.
תמיד קיים, יש דברים שבהם התערותא דלעילא, זה בימים האלה. וביום הזה, אם אנחנו עושים את ההתערות שלנו, הם מקבלים פי עשר יותר משמיים, כי יש גם מלמעלה התערות. ביום אחר זה רק אנחנו. ואז כאילו איך לא נופלים מהיום הזה של... איך לא נופלים? נגיד נקבל את האור, נגיד ונצליח... אז שומרים אותו. שומרים, הוא נשאר לנו. כל דבר שאדם מקבל נשאר לו. אלא אם כן הוא רוצה לאבד אותו. אבל אם אדם לא מאבד אותו, הוא נשאר. האור הזה נשאר. כל תהליך צמיחה שאדם לומד, זה שלו. כל מה שאנחנו לומדים, לומדים עכשיו, זה שלנו. אז למה יש תמיד נפילה אחרי, כאילו, התעלות? נפילה, כי אדם לפעמים מוותר לעצמו. אדם צריך לשמור לא ליפול. זה לא אוטומט. אם אדם לא שומר, אז הוא נופל, אבל אם אדם נזהר, הוא לא נופל. הוא לא חייב ליפול. אני לא חושב שאנחנו, זה באוטומט נופלים. כולנו צומחים כל החיים. לא, זה תנועה, בטבע זה מטולטלת. אבל אם אדם מתבונן, אז הוא לא מטולטלת, אז הוא צומח. עובדה שכל אחד פה צומח, כל אחד פה צומחת. כל אחד פה עולה, כל אחד פה הרבה יותר טובה מה שהייתה לפני יומיים, לפני שנה, לפני שנתיים. כל אחד מאיתנו צומח, עם ישראל כל הזמן צומח. אנחנו בתהליך צמיחה, העולם צומח. העולם צומח, העולם יותר מתוקן, העולם הולך וטוב. גם יש פה ושם ירידות. העולם הוא בתהליך טוב, רואים את זה בחוש. לפי דעתי אנחנו כולנו כמו אברהם, כבר עכשיו, אולי לא לגמרי כמו אברהם, אבל כולנו כל הזמן קשובים פנימה, וכולנו קשובים לנשמה שלנו. עובדה שאתם פה. אתם פה כי אתם קשובות לנשמה שלכם. אבל גם לא פה, גם, אז נמצאים במקום אחר. עם ישראל, אם הוא לא היה קשוב לנשמה שלו, הוא לא היה בארץ ישראל. זה שעם ישראל בארץ ישראל זה כי הוא קשוב לנשמה שלו. גם אנשים חילונים, גם אנשים לא מאמינים, גם אנשים כופרים, הם קשובים לנשמה והם נמצאים פה. אם העולם לא היה קשוב לנשמה, העולם היה שטוף דמים היום. אבל העולם כל הזמן מתחזק, הרבה יותר טוב, הרבה יותר אנושי, הרבה יותר חסד, הרבה יותר אהבה, הרבה פחות מלחמות, הרבה יותר צדק, הרבה פחות רשע. אמרתי לכם פעם, את המספרים, לפני 180 שנה, הבורות בעולם הייתה כל כך קטסטרופלית, בורות מימלה גם טמטום ורשעות, שרק 10% מהאנשים ידעו קרוא וכתוב. לפני 100 שנה, והיה 30%, היום 87%. זה מהפכה מקצה לקצה. אי ידיעת קרוא וכתוב זה בורות, טיפשות, אינסופית, נכון? ידיעת קרוא וכתוב פותח לנו כל כך הרבה אפיקים, כל כך הרבה שערים, כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה חוכמה, כל כך הרבה תורה. לא רק לנו, לעולם כולו. עכשיו, כמה טריליונים העולם משקיע בשביל זה? זה לא מהפך? העולם לא התקדם? במקום להשקיע להרוג אחד את השני, אנחנו משקיעים בחינוך? משקיעים במחקר, במדע, בתיקון ובשיפור החיים? העולם מתקדם. וכל חג השבועות, הנקודה הפנימית הזאת מתעוררת. מאוד. מאוד מאוד מאוד, צריך להיות קשוב אליה. חג שמח. היי, תודה רבה, חג שמח.